שלום כולם, הגעתם לערוץ טום דה פיסי גיימר. היום אני רוצה לדבר איתכם על המשחק ראבג'רד, שזה גם משחק טוב, הוא יצא ב-17 באוקטובר. כפי שאתם יודעים, גם לפני בכמה ימים היא יצא עם Assassin's Creed 3 לקונסולות PS3, Xbox ו-PS Vita ו-Wii U. עכשיו, וגם יצא W2013. עכשיו אני אראה לכם איך אני משחק במשחק ראבג'רד. המשחק הזה הוא מאוד טוב, המשחק הזה הוא במיוחד על האינטרנט, כולם יכולים, זה משחק, אתם יכולים גם להוריד את הדמו בסטים, וגם אפשר לקנות את המשחק, הוא משחק באמת טוב, הוא משחק הוא משחק יריות גוף ראשון, ועכשיו תראו איך זה נראה, ותוכלו להוריד את הדמו בסטים כמובן. אפשר גם להיכנס למכוניות, וכאן המשחק הזה מאוד מהיר, אז מי שמשחק בו אז זה קצת יזהר, כי זה משחק די קשה. המשחק הזה הוא גם מאוד רגיש, כמו המשחק הזה גם זכה להרבה מאוד פרסים. אפשר גם לזרוק סכינים, שזה גם מגליב, אם אתם רואים, אפשר גם לזרוק את הסכין, ואז זה יפה בשמיים. יש גם את המקל הזה שאתה יכול להרביץ איתו, ותוך מכה אחת, שתי מכות אתה מת, או מכה אחת, תלוי איפה אתה נותן. זה מסוק שולח את זה. הרזולוציה גם של המשחק אני מאוד גבוהה. שזה נראה כאילו יש כאן הרבה מאוד פצצות, המשחק הזה הוא מאוד מאתגר כמובן. משחקים בו גם ילדים מכל העולם, למשל ישראל גם, ארצות הברית, איטליה, ספרד, כל מדינה שתרצה. קשה כאן מאוד להרוג, אבל הנה הצלחתי. מי שהכיר את המשחק הוא מאוד קשה. וואי. אתה מרגיש את עצמך בתוך המשחק פשוט.
להיום. ניפגש בתוכנית הבאה.